נפלאים. מדובר על שעת בין ארבעים. ארבע? לא כל כך בין ארבעים. שתה ברכב כמה דקות לפני שמגיעים הביתה ככה, לקבל את הכמה דקות הרגועות, ובעיקר מדובר ברצועת הבוקר של ארבע אחרי הצהריים. כן, כן. רצועת השידור ארבע אחרי הצהריים גלי צהל, רצועת המוזיקה העברית הנוסטלגית, שנפקה כבר ארבעה דיסקים של אוסף בעבר. עכשיו יש להם דיסק חמישי במספר, ומופע חגיגי שמשיקים אותו הערב. בוקר טוב לזמרת רוחמה רז. וגם ליורם רותם, מנהל מחלקת המוזיקה של גלץ. בוקר טוב. בוקר טוב. כמה שנים, עשרות שנים, התוכנית הזאת כבר קיימת? 34 שנים. מינואר 80, חודש אחרי שהגעתי לגלי צהל, כחייל, עורך מוזיקלי צעיר. ירדה. שלך? שלי, של דלית אופר, שעורכת איתי מהשבוע הראשון של התוכנית. באמת? שניכם עורכים מהתוכנית הראשונה? כן, כן. אני הגעתי... שם טוב לוי כתבת אני, מה זאת? יצחק קלפטר. קלפטר, סליחה, כתב את זה בשביל התוכנית? לא, הוא כתב את זה למופע של יונתן גפן, שנקרא שיחות סלון. היה בזמן התקליט, יאי לוי שרה, השתתפה במופע. משום מה לא חיברו לקטע הזה מילים, דבדבדה, זה אומץ על ידינו. זה האות הקבוע של התוכנית. הסקור מאז ועד היום. כן, שגם את האוספים שלנו, שאנחנו עורכים כבר 9 שנים, זאת אומרת, האוסף החמישי, כמו שציינתם, פותחים תמיד עם הקטע הזה שמזוהה מאוד עם התוכנית שלנו. איך אפשר להסביר את ההצלחה של התוכנית הזאת בעולם שבו השינויים, אתה יודע, קוראים מדקה לדקה? אז אולי דווקא יציבות. אולי העובדה שאת יודעת שתפתחי בארבע רדיו ותשמעי שירים עבריים יפים, שיזכירו לך כל מיני פרקים בעבר שלך, וגם של כל מי שמאזין לשידור שלנו, יכול להתחבר לשירים, כל אחד תפס אותו באיזשהו שלב אחר בחייו, עם צעירים שגדלו כילדים על התוכנית ונחשפו ככה לשירים העבריים היפים, ועכשיו הם כבר הורים שאוספים את הילדים שלהם בארבע מהגן ופותחים להם את הרדיו בשעה הזאת. אנחנו עובדים היום בעולם, יורם, בעולם מאוד מסחרי, מאוד תחרותי. יש נתוני האזנה, זאת אומרת, יודעים, מאזינים הרבה, מאזינים מעט, זה פופולרי, זה שמור לכל מיני, אתה יודע, נישה הולכת ונכחדת של אוהבי מוזיקה עברית. למזלי ולמזלה של התוכנית, יש לה אחוזי האזנה גבוהים, גם בסקר TGI האחרון, קרוב ל5% האזנה, שברדיו זה נחשב הרבה מאוד, בימים שכל כך הרבה ערוצים ואפשרויות, האזנה וצפייה, אנחנו יושבים על 5%, זה מאוד יפה, תוכנית המוזיקה אני חושב... תגיד, איך בוחרים? אוקיי, אז דיסק, אז אני ככה ניסיתי לראות מהר, יש בערך 69 שירים. עשינו להגיע ל-70, אבל הדיסקים... איך בוחרים? הרי יש אינסוף. קודם כל, זה כבר האוסף החמישי, מארז של 3 דיסקים, שבפורמט שיצא גם בעבר, מ-2005, התחלנו עם הראשון, שזכה להצלחה גדולה, בעקבותיו יצאו האחרים. יש הרבה שירים שתמיד רצינו להכניס לאוספים הקודמים, ואיכשהו נשארו בחוץ, מחוסר מקום. הרעיון הוא באמת לבחור את השירים היפים, שיהיה גם אבל מגוון. אבל יש אקטואליות, נגיד, מת השנה אריק איינשטיין, אז אתה אומר, אני אכניס יותר אריק איינשטיין, כלומר זה עובד ככה? כן, גם בתוכנית היומית שאנחנו עורכים, וגם באוספים האלה, השתדלנו לבחור שירים, כמובן, של אריק איינשטיין, של שמולי קראוס, של חיים חפר, של היוצרים הגדולים שהלכו לעולמם בשנה האחרונה, וכמובן, עם השנה מציינים עשור לפטירתם של נעמי שמר, ונתן יונתן, ואריק לוי, ועוזי חיטמן, צילה דגן, יצא מין כזה, אתה יודע, עשור לפטירתם של, ו20 שנה למותו של בני אמדורסקי, ו100 שנה להולדתם של יעקב אורלנד וסשה ארגוב, כל זה כמובן מקבל ביטוי. ורוחמה רז אחר? רוחמה בכל אוסף מיוצגת. בכל אוסף חייבת להיות, נכון? מה העניינים? איזה כיף שאת באה כל פעם מחדש. את פה בשיר 16 בדיסק אחת. כן, נכון. אני רוצה באמת להגיד שהתוכנית הזאת, אני באתי לדבר על תוכנית בעיקר, היא חפה מכל רוע, מכל ציניות. בתחנה שהיא כל כך מלאת שידורים ואקטואליה, ופתאום יש שעה כזאת, שזה בעצם הדגל, תוכנית הדגל של הזמר העברי בגלי צהל, וחבל שאין מספיק תוכניות כאלה, יורם. את מרגישה את זה על עצמך בכמות ההופעות שיש לך, שהקהל צמא למוזיקה הזאת? הקהל מאוד אוהב, כי אני גם מרגישה שהשעה הזאת היא מאוד ענינת טעם. זאת אומרת, הם לא בוחרים סתם שירים, יורם ודלית, הם באמת משתדלים לבחור מאחר, בגלל שזאת שעה אחת בלבד, אז
זה ממש, אני מרגישה שהם ממש בוחרים בפינצטה ככה את השירים, אם זה אקטואליה, אם בתקופה של אריק איינשטיין שנפטר, אז באמת היו הרבה תוכניות חוץ מהרדיו. את יודעת, זה אחרי המבזק, ופתאום בסוף מתחיל... אני חושבת שכשומעים את השעה הזאת, נעלמת כל הציניות והרשע, ואתה מקשיב בדרך, בנסיעות, ואני חושבת שחבל שאין מספיק כאלה נסיעות התוכניות. זה השיר שלך שבדיסק, נכון? זה השיר שלי בדיסק, כן. לכל אחד ירושלים. כן, נכון. דיסק המשולש הזה. לא, מה זה הקול הזה, החוצפה הזאת? המתנה הזאת שקיבלת, באמת. צריך להגיד תודה, לא חוצפה. לגמרי, לא, את תגידי תודה, ואני אגיד את החוצפה, מקנאה. לך יש דברים אחרים. זה שיר שאת אוהבת? אני מאוד אוהבת את השיר הזה. אני בדרך כלל אוהבת את השירים שאני מקליטה ושרה. באמת, אני גם רוצה להודות ליורם, כי באוסף הראשון הוא שילב את חלומות. והייתה תקופה שחלומות לא היה כמו שהוא היה כשעד שהתחיל אייל גולן, אבל דווקא אצל יורם הוא כן נשמע רבות, ואני ככה גיליתי את זה עוד לפני שאייל הקליט. וככה זה עזר לי בהופעות לקבל, שהקהל מבקש את השיר הזה שוב ושוב. אה, יפה. יורם, תגיד, כן, אתם מכניסים כן. שירים שהם פחות מוכרים? זאת אומרת, יאללה, נכניס בתוך אוסף כזה. תמיד. משהו שהוא משלנו ולא משל הקהל? תן דוגמה. משתדלים לשלב בין הקלאסיקות והשירים שכולם מכירים ואוהבים, גם שירים שהם קצת פחות ידועים. אני יודע אם יש פה שיר כמו אצלך כמו תמיד, שהיה פעם בפסטיבל הזמר, סילבן ויעיר, או בלדה ללוח השנה של שלישיית הצירוף המקרי. איך מוכר, יורם. אני אומר, אבל לא כל אחד שמאזין יודע על מה אני מדבר. ברגע ששומעים את האוסף הזה ברצף, כמו שהתוכנית ברדיו מתנגנת, והשיר הזה בא בין שירים ידועים יותר, אז פתאום מגלים גם את השיר ורואים כמה הם יפים. אחלה שיר, צריך כמו תמיד, זה שיר למדינת ישראל. אני חושב שזה נכון. זה שיר למדינה שהם כותבים על טיסה שהם מגיעים לארץ. יש גם, הם משלבים אצלכם גם זמרים חדשים, שירים חדשים? אם יש גרסאות כיסוי לשירים ידועים, אנחנו בדרך כלל נותנים להם ככה את ההזדמנות הראשונה, אם הם נשמעים כשירים שמשתלבים באופן טבעי בתוכנית הזאת, אז אנחנו בהחלט מפרגנים גם לביצועים חדשים. ואחר כך, כמו שאני תמיד אומר, מבחן הזמן הוא זה שקובע אם השיר נשאר, והרבה פעמים כשמשמיעים ביצועים חדשים, אחרי איזה זמן חוזרים לביצועים המקוריים, ונשארים איתם ומשמיעים אותם. ואמרנו בהתחלה גם מופע, נכון? כן, אז מה יש במופע, ספר לנו? במועדון הזמר של המועצה האזורית בני שמעון, מארחים אותנו הערב למפגש הסיום שלהם לעונה הנוכחית. אנחנו חונכים את האוסף החדש, משיקים אותו יחד עם צמד הפרברים, והרבה זמרים מהאזור, אנחנו מהר ציון, הוא מנחה. ולפני 9 שנים, כשיצא האוסף הראשון שלנו, המארז המשולש הזה, אז רוחמה התארחה במופע הזה בקיבוץ דביר, חדר האוכל יהיה מלא, אני מקווה, גם הערב, למרות המונדיאל. למרות המונדיאל, מתחיל היום המונדיאל. כן, תחרות קשה מול ברזיל, אבל תשמע. יש לנו את הפרברים, תשמע, הם יתנו להם פייט עם שירים דרום אמריקאים. אני חושבת שהעובדה שהדיסק הזה נמכר, הדיסקים האלה נמכרים. 120 אלף עותקים, כל הארבעה מארזים הקודמים. תשמע, זה מצביע על משהו. לא מוצאים היום דיסקים בכל הזדמנות, עובדה שהדיסקים האלה יוצאים. תשמע, זה מסוג הדברים שאתה מסתכל, אתה אומר, רגע, יש כאן שניים, אחד אני אקח, אנחנו נריב. שמחה. אז אנחנו לא נריב, ואז אתה אומר, אני אשאיר את זה אצלי, לא, ניתן את זה לאמא שלי, לא, ניתן את זה לאבא שלי, לא, אני אשאיר את זה אצלי, נכון? זה מסוג הדברים שאתה אומר, לא, אני אשאיר את זה באוטו. בדיוק. יש כאלה שאני מכיר, הרבה אנשים שיש להם את כל הדיסקים האלה באוטו מסודרים, וכבר שואלים מתי יצא האוסף הבא, ועכשיו אנחנו לפחות נזכה למנוחה של כמה חודשים. ואני רק רוצה להזכיר שביום שני הקרוב, רוחמה ואני נהיה באוניברסיטת בר אילן, יש שם את כנס מי אני שיר ישראלי של אוניברסיטת בר אילן, וגלי צהל, ויש ערב מחווה לרחל שפירה, יוצרת הדגולה, שאנחנו שמחים להעניק לה שם פרס מפעל חיים, ורוחמה תהיה בין הזמרות שהשתתפו במופע ובכנס. רוחמה הייתה כאן לפני כמה שבועות ושרה לנו כאן באולפן. ובחינו. נו, בערב, הבוקר? בבוקר, כן. בבוקר, יחישה. סופר כפול. אם לא הייתי מתבייש, הייתי אומר לה עכשיו שתשיר ככה, תוציא אותנו לפרסומות. אין לה בעיה. כן, אין לה? תגיד מה. בשיר הזה, אם כבר. לכל אחד יש שם. לכל אחד יש עיר ושמה, ירושלים. משהו כזה, אתה יודע, בלי... נכניס את זה לנשיא הנבחר אולי, בוגרים לי. תבואי שוב. טוב? בסדר, לא יעשה, זה צריך. והמון בהצלחה. באוסף הבא, אני מקווה. בכיף. יפה, אנחנו עם הפסקה קצרה וכבר חוזרים. בוקר טוב לכם. בוקר טוב. איזה חמודים אתם.